זה הסיפור על מיסטר סימן. זה הסיפור על מיסטר סימן שאלה. מאז שהוא יצא מאימא, ענת, מחפש הוא רק תשובה. עד ליום שהבחין בה בגברת סימן קריה, והוא קרא זה הסיפור על גברת סימן קריאה. כמה אנרגיות גברת סימן, אותן עדיין לא פרקן. עד ליום שהבחינה במיסטר פאקינג שלה ושאלה, והוא קרא. What?